זה היה חייב לקרות, הרגשתי את זה. כן, בדיוק, מה התפוצץ? אני אגיד לך מה, היה משהו באנרגיה שהרגשתי שזה היה... זה מה זה התפוצץ? סבבה, וזה... זה כן, לפי... שי? בסדר? רק התחלנו פשוט. כן, יש ירח מלא היום, זה פעם במאה שנה, תכף נדבר על זה, אבל עכשיו אנחנו נקבל שיר שנקרא אולי לחגים. שיר שכתבתי לפני הרבה זמן. זה הולך לשחרר, שילך ו...